היום אנחנו מקבלים את ישוע הביתה עם התורה, עם תורת ישראל. אז אני רוצה לשאול אתכם שאלה, ידידיי יקרים. הרבי שלנו הוא לא קבור בברוקלין, הוא לא באומן, הוא רבי שחי פה בישראל, נולד פה, הוא חלק מאיתנו, הוא חלק מהעם היהודי. נכון? נכון. אבל רגע, הוא לא רק מת, הוא גם קם לתחייה כאן בציון. אז תקשיבו חבר'ה, לפני השרפה שמעתי אתכם פה, ומה זה אתם הייתם רועשים וגועשים? איך אנחנו אמורים לקבל מלך? תראו חבר'ה, התורה זה הספר, אבל התורה הזאת, ישוע הוא הדבר, הוא התורה החיה, הוא התורה, דבר אדוני. אז אני הזמנתי את טוני מגיע משם? כן? טוני מגיע משם, בואו נקבל, אני יודע, אפשר לעשות רע, כי שם של ישוע, שם של ישוע, בואו נכבד את האדון, בואו נכבד אותו, והללויה. יש לכם משהו בשבילנו, קדימה. שמע שמע ישראל ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד, אהלו שם כבוד ועמוד לעולם ועד. הללויה, קדימה, קדימה. שמע שמע ישראל, שמע שמע ישראל ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד, אהלו שם כבוד ועמוד לעולם ועד. צריך לשבת, שישב. טוני תישאר פה איתי, אבל ואנחנו נסתכל לפה, אנחנו נברך. אפשר לסגור את הטלית לרגע. רגע, דרך אגב, מי רוצה לראות היום את טוני רוקד עם התורה? הללויה, עוד דקה, אנחנו נרקוד גם. אבל בואו נסתובב רגע לפה, להגיד כמה ברכות. תודה חבר'ה, אתם יכולים להישאר פה. בואו. ואני רוצה לברך גם, אתם יודעים איזה כבוד זה, יש פה אנשים שהגיעו, סתם אני אגיד כמה שמות פה, זה לא סתם, אבל אני רוצה להגיד שבאו לכאן אנשים
שעזרו להביא את התורה הזאת לציון. היה להם את החזון לציון, והם חלקם אפילו פה. אני רוצה להזכיר כמה רק שמות: פול הרנקי, ג'ייסון רוג'רס מאוסטרליה, קונגריגיישן, קהילת ישוע ברד אוף לייף מאורלנדו, קניגם מטורנטו, יש לנו דבורה מחיפה ודניאל קליק מחיפה, ברוך השם, רוברט מקלמור, בוני ג'ונסון, ארמה רובין מיניסטרי מלואיזיאנה, מישל, איפה מישל? מישל בא במיוחד לכמה ימים מארצות הברית רק להיות פה איתכם היום. איזה כבילי איתנו חברים מקוריאה, ברוך השם. אלן לוין כל משיח בפלורידה, קווין מאוקלאומה, קרינה מאטלנטה. כל כך הרבה אנשים מאמינים כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים. הם עומדים איתכם באמונה, וגם הם רוצים להגיד לכם שהם מתפללים בשבילכם כאן בכפר סבא יום יום. ובשם אדוני ישועות עשה, ובשם אדוני ישועות עשה, ובשם אדוני ישועות עשה, ובשם אדוני השיר לאדוני תודה תודה שבת שלום! שבת שלום! בלב שלם זה כאילו כמו שהוא נוגע בישוע. ישוע הוא הדבר החי, אמן? אם אתם זקוקים היום למשהו בישוע, תגידו בשם ישוע. לא כדי כי זה משהו מיוחד, ישוע. כל המילים פה, כל מילה מאלף עד תו מדברת על המשיח, אמן? תכלית כל התורה היא המשיח, אמן? אין כמוך באלים אדוני, ואין כמעשיך, מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. בשם שר השלום, שר שלום ישוע המשיח. משה אמר את זה כך לעם ישראל. נלך למצגת הבאה ונגיד את זה, ואתה תתחיל פשוט ללכת. רפי תעשה סיבוב. קודם כל אנחנו מודים לאדון ואנחנו אומרים ביחד, הוא האדון, הוא האדון. ישוע המשיח הוא אדון. תקרא כל ברך, תודיע כל לשון, שישוע המשיח הוא האדון. אמן, הוא האדון. פשוט לגב, לא לפחד, זה לא לפחד, זה שייך לעם ישראל, לא לפחד. ויהי בנשוא אהרון, ויאמר משה, קומה אדוני, ויפוצו אויביך, וינוסו משונאיך מפניך, כי מציון תצא תורה.
התורה, ברוך שנתן תורה טובה לעמו ישראל, קדושתו. אתה יודע כמציון? קדימה, קדימה, קדימה. כמציון, הללויה. כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים. כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים. ודבר אדוני מירושלים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שבחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יש גם שקף, אתם יכולים להסתכל כאן גם באנגלית וגם בעברית. בסדר? אנחנו רוצים לשמוע את דבר אדוני. הללויה. האזינו השמיים והדברה, ותשמע הארץ אמרי פי. יערוב כמטר לחיקי, תזל כטל אמרתי. כשערים עלי דשא, וכרביבים עלי עשב. כי שם אדוני אקרא, הבו גודל לאלוהינו, עצור תמים פעלו. כי כל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. שחט לו, לא בניו מומם, דור עיקש בפתלתול. לאדוני תגמולו זאת, אם עם נבל ולא חכם. הלא הוא אביך, קונך, הוא עשיך ויקוננך. עולה שמה, ואאסף אל עמך, כאשר מת אהרון אחיך בהור ההר, ויאסף אל עמיו, על אשר מעלתם בי בתוך בני ישראל, בימי מריבת קדש, מדבר צין, על אשר לא קידשתם אותי בתוך בני ישראל, כי מנגד תראה את הארץ, ושמה לא תבוא, אל הארץ אשר אני נותן לבני ישראל. מסתובב חברים, לאט לאט, וכולם יכולים לראות איפה זה שירת משה. שירת משה זה פה, ואנחנו פשוט מסתכלים, אנחנו מצביעים לא רק על התורה, אנחנו מצביעים על ישוע. ישוע כאן, בכל המילה, בכל אות, בכל אות ישוע נמצא פה, ואנחנו מסתכלים על ישוע למעשה, ואנחנו אומרים ביחד, זאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, על פי אדוני משה. ונכנס ביחד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם אתה בכוחנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. משפחות אדמה שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל אמונה. אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויסד הארץ, הוא מושב יקרא בשמיים ומעל, ושכינתו זו בגבי מרומים. הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו אפס זולתו, כי כתוב בתורתו. הידעת היום השיבותה אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אל הוד. ונאמר והיה אדוני
מלכות יהיה מלך ושמו אחד. בואו ניתן לאדון כבוד, הללויה, הללויה, הללויה.